עכשיו את בווידאו. אז כולם ישמעו שאני אומרת לו שהוא מצריח. כי הוא מצריח, הלוואי שזה היה מעביר. לא, זה אתה אוהב. זה אתה אוהב. החלטנו. כנראה. רואים שהוא אוהב את זה. אתה אוהב, נו. מה הם עושים לי? חכם? כן, בואי תראי אותו. כן, היה לי הוא מצא. ועכשיו אקונומיקה. תראי, הוא עדיין חום. אני חושבת שזה הפך להיות הצבע שלו כבר. זה ספייק? זה ספייק. זה ספייק, סליחה, כן. ספייק, זהו, לא. ג'ורג' נראה לי התפנן במקלחת. תראי, אין לו אבל פריטה ששוטפים אותו. אז אולי סתם מתפלש בקקי ובגלל זה הוא היה חום. זה היה סתם. מה תעשה לי? תעשה? נו? אתה רוצה שנצחוט אותך? הנה. הוא עושה פיפי גם? לא. כזה. הוא עושה פיפי גם, אני בטוחה שבשלב מסוים הוא עשה פיפי גם. הוא עושה קקי. כאילו זה היה קקי מתוך פחד? כן, שהם לחוצים ועושים קקי. עושים קקי בכמויות. אולי, אני לא מבינה למה הוא היה לחוץ. ועכשיו עוד אחד. חבל כן הנופל. יש את זה. הצפליקי. לא רוצה שהוא יצטנן. שיצטנן, בואו נשרוף אותו. אוי, שומעים את כל הדברים האלה. שמתי אבל על החלש כדי שלא יהיה לו...